הגענו לכאן, לשוק מחנה יהודה בירושלים, לבושים בירוק, כדי לחרוש את השוק. הבנתם? לחרוש? בעצם לדבר עם האנשים, בואו נדבר איתם על ט"ו בשבט. איך אתם חוגגים את ט"ו בשבט? איך אני חוגגת את ט"ו בשבט? אנחנו עושים סדר ט"ו בשבט. אוכלים פירות יבשים ומברכים ושותלים עצים. זה לא בדיוק, כן? זה כמו מינה כזה, אבל זה חשוב מאוד לנטוע. אתה בעצם שם את הנטייה שלנו, את השורש שלנו, בתוך האדמה של ארץ ישראל הקדושה. זה חג לאילנות. אז זהו, שט"ו בשבט הוא לא חג לאילנות. במקור ט"ו בשבט הוא בכלל ראש השנה לאילן. הרי זה מה שכתוב במשנה. באחד בשבט, אומרת המשנה, ראש השנה לאילן כדברי בית שמאי. בית הלל אומרים, 15 בו. אנחנו... כבר אמרנו ש-15 בשבט, ט"ו בשבט, הוא ראש השנה לאילן. לאילנות, לפירות. אבל רגע, מה אכפת לי מתי ראש השנה לאילן? אכפת לי מתי ראש השנה לאדם. למעשה זה חשוב בגלל תאריך מדויק של תרומות ומעשרות. לפני כ-2,000 שנה, כשבית המקדש היה קיים בירושלים, על הר המוריה, היו בעצם מביאים תרומות ומעשרות לכהנים, ללוויים, לעניים. מעשר, 10% מהתבואה, 10% ממה שהרווחת. אבל יש הלכה ברורה כיצד להביא את המעשר הזה. את המעשר הזה צריך להביא אך ורק מפירות השנה הזאתי. ובעצם פירות השנה הזאתי אלו הפירות שאחרי ט"ו בשבט. אתה יודע למה אוכלים פירות מיובשים בט"ו בשבט? לא, את זה אני לא יודע. יש שמועה, כבר שמעתי שהיו צריכים לשלוח את הפירות לחול, אז עד שהם היו מגיעים לחול, הם היו מגיעים יבשים, אז... פעם לא היה, היה כל דבר בעונה שלו, ורצו שיהיה כל הפירות. והשתמשו בפירות יבשים. נכון להיום יש את כל הפירות, כמעט כל השנה, ומה שאין בארץ, אז יש יבוא. מה הפרי היבש האהוב עליך? מנגו מיובש. מברכים העץ. מברכים העץ, הוא לא שינה צורתו. בלי סוכר, לא שינה צורתו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. וואי וואי, לקחתי את כל החבילה, אחי. וואי וואי. מה אני יכול עוד? תפר, אבל הגזמת. מה שם לי גם בכיסים? בננה, תות אננס, ענבים 25. השקדי הפורחת. שקדי הפורחת. לנצר יש קרחת. השמש בא זורחת, בבקשה. קוראים מראש כל גג, מבשרות את בואך. לפני כ-1,000 שנה שהחלו לחגוג סדרי ט"ו בשבט והחלו לציין את ט"ו בשבט כחג האילנות, החלו לעשות סדרי ט"ו בשבט ורצו לעשות את זה עם פירות ארץ ישראל. אממה, בגולה אין פירות ארץ ישראל, רק פירות נוכרי. ולכן, מה שעשו, יבאו פירות מארץ ישראל באוניות. אבל עד שהפירות האלה הגיעו לגלות, מה קרה לפירות? הביאישו. הפירות האלה התקלקלו. היו חייבים בעצם להביא פירות אחרים מארץ ישראל, פירות שלא התקלקלו. הלא הם פירות יבשים. תאכלו פירות ארץ ישראל. זה בריא, טעים, כשר ונקי. החג הלא נכון.